יש עוד ילדים שלא נמצאים אותנו כאן, כי הם נמצאים בגנים בחוץ. והם מגיעים אלינו בשעה 2, ויחד אנחנו ממשיכים את הפעילות עד השעה 4. בואו נגיד שלום. כאילו שהיינו מנסים לטפל בטרור על ידי טיפול רק בנפגעים שלו. בדיוק. וזה אנחנו לא עובדים ככה. עכשיו עשית את הפרלליה. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו מטפלים בטרור קודם כל על ידי זה שאנחנו מענישים את הטרוריסטים, שמים להם סייג, שמים אותם בכלא, גרוע מזה, אני לא רוצה להגיד. אז ככה אנחנו מטפלים בזה, אחרי זה היה מתפרץ, אם היינו אומרים רק כל מי שנפגע בטרור, שאנחנו מטפלים בהם כמובן. אז ברור לכם שהטרור היה מתפשט הרבה יותר, כנראה שזה מה שקורה. וזה טרור? זה טרור לכל דבר. זה טרור לכל דבר. לכל דבר. אני מתנצל בפניכם, משום שאני צריך ללכת עכשיו לישיבת ממשלה, אבל ישיבת ממשלה, תשמחו לדעת, הולכת לעסוק בנושא הזה. למען האמת, הביקור הזה חידד לי. כמה דברים שלא היו, לא היו ברורים לי. אני רוצה מאוד לחזק אתכם, ואני בטוח שגם שרה יחד איתי, שתמצאו את ה... תמשיכו למצוא את ה... למצוא כוחות, כלנית, אני מדבר גם אלייך. תמצאו את הכוחות. בהתחלת הדרך, אבל יש כאן צוות ש... יש פה, אני רואה כאן את ה... אהבה. אהבה, חום, תמיכה. זה מאוד קשה להוציא את הכוחות מבפנים. נכון. בלי הכוחות מבפנים, אז... זה אף פעם לא עובד, אבל... אני בטוחה שלכל אחת כאן יש כוחות. יש לכם, ואפשר לתת לכם חיים חדשים. אתם יכולים לייצר לעצמכם. אתם צריכים שהמדינה תעזור להם. אנחנו נעזור. נעזור ביקור שמאוד... אני יכול להגיד, מאוד השפיע עליי. אבל אל תאבדו תקווה. תשמרו על התקווה. כן, לא ניתן להם. ותשמרו תמיד את החיוך על הפנים. אתם צריכות להראות את זה גם לילדים. Thank you.